ירדן. אז אין חוק, אבל זה חלק משמירת הסטטוס קוו. כך אומר לנו מיקי לוי. שלום פרופסור מאיר אריאל. שלום. נשמע טוב, עכשיו שאנחנו יודעים שיש לנו מפלט מכל הצרות במאדים, מצב הרוח שלנו השתפר פלאים. כן, יכול להיות שמצאו ראיה לכך שיש חיים מחוץ לכדור הארץ, כן, די מרגש. קודם כל רק נזכיר שאתה ראש המרכז להנדסת חלל באוניברסיטת תל אביב. מה הראיה? מה אתה יכול לספר לנו על המחקר החדש? מדענים מאוניברסיטת קיימברידג' שמנתחים את האור שמגיע או נקלט בטלסקופ ג'יימס ווב, מצאו על פי ניתוח האור ראיות לכך שיש סימנים של מולקולות גז באטמוספירה של אותו כוכב לכת, שעל פני כדור הארץ לפחות המולקולות האלה מיוצרות רק על ידי אורגניזמים פשוטים, בקטריות ויצורים זעירים ימיים. כלומר, לפחות על פני כדור הארץ המולקולות הללו הם אינדיקציה לחיים פשוטים. ומצאו את המולקולות האלה במאדים? לא במאדים, בכוכב קצת יותר רחוק, במרחק של 124 שנות אור, זה די רחוק, הרבה טריליוני קילומטר מכדור הארץ, אבל זה גם מעודד. שמצאו מולקולות כאלה, במרחק של כמה שעות טיסה זה מפה? כמה זמן ייקחנו להגיע למפלט הזה, לעיר המקלט הזו, שזה הכוכב שיש בו מולקולות? כמה זמן ייקחנו להגיע לשם? זה ייקח די הרבה זמן. אם אנחנו ניקח את החללית הכי מהירה של נאסא, שנעה במהירות עצומה של בערך 700,000 קמ"ש, ייקח 200,000 שנים. אז המדענים עד אז יהיו מאוד זקנים כנראה. רגע, אני רוצה להבין, פרופסור אריאל, אתה שופך לנו חתיכת מים קרים עכשיו על ההבטחה הזו. אתה אומר, כן, נמצא איזושהי עדות הכי חזקה שנמצאה אי פעם, כמו שאני מבינה, לחיים מחוץ לכדור הארץ, אבל גם אם אתם רוצים להגיע לשם, זה ייקח לכם יותר מ-200 שנה. ייקח לכם הרבה זמן, כן. אתם תקועים פה, אתם תקועים בכדור הארץ. אנחנו תקועים כאן, נכון. 200,000 שנה, אין לנו לאן לברוח. אין לאן לברוח, ונראה גם כן שזה סביבה די עוינת, כלומר, גם אם נגיע לשם, אז ברגע שנצא מהחללית, הכבידה של הכוכב הזה תמעך אותנו. מה זאת אומרת, הכבידה של הכוכב תמעך אותנו? הכוכב הזה שעליו נתגלו סימנים שאולי הם סימני חיים, הוא יותר גדול מכדור הארץ, שוקל לפחות פי 10 יותר. זאת אומרת שגם הכבידה שלו היא חזקה לפחות פי 10, וברגע שנצא החוצה ונדרוך עליו, אם אפשר לדרוך עליו, אז פשוט נמעך על ידי הכבידה שלו. אז בקיצור, נשמע די לא מלבב להגיע לשם. כשאתה אומר בעצם שזה סימן החיים הראשון, העדות החזקה ביותר לחיים מחוץ לכדור הארץ שנמצאה, זה אומר בעצם שאותם אורגניזמים מזעריים, מיקרוסקופיים שאתה מדבר עליהם, אלה החיים היחידים שיש על פני אותו כדור, אם הם קיימים שם? קודם כל, יכול להיות שעל פני כדור הארץ, הגזים האלה נוצרים על ידי אורגניזמים, ואולי בכוכב הרחוק הזה שיש לו איזה שם מאוד קליט, K2-18b, אז אולי בכוכב הזה, הגז הזה הוא תוצר של פעילות גיאולוגית, לא יודעים, כן? מאוד ואם מקווים. זה תוצר של פעולות גיאולוגית, אז אין שם אורגניזמים? אז אין שם חיים, כן. אבל מספיק שאנחנו נמצא סימני חיים איפשהו בגלקסיה או מחוץ לגלקסיה, ואם נוצרו חיים בצורה ספונטנית במקום אחר, אז כנראה שיש הרבה מאוד מקומות שיש בהם חיים. אבל בינתיים הראייה הזאת היא כנראה די חלשה, ואין לנו שום ראייה תומכת לזה, אבל בכל זאת, אף אחד לא יודע איך נוצרים חיים, אבל אם אנחנו מגלים אינדיקציה לקיומם של בקטריות או יצורים חטאים, אז זה מספיק. כלומר, להתפתח מיצור חטאי להומו ספיאנס, הדרך הזאת כבר ידועה לנו. אבל איך נוצרים החיים הראשונים, אף אחד לא יודע, ולא הצליחו לשחזר את זה במעבדה עד היום. יכול להיות שבכוכב הזה שמרוחק מאיתנו 200,000 שנה, בחללית הכי משוכללת, יום אחד תהיה שם איזושהי התפתחות שתוך, לא יודעת מה, מיליארדי שנים תוביל להתפתחות גזע אנושי אחר על הכוכב ההוא B18? זה יכול לקרות? דבר כזה?
כן, אני חושב שהשאלה הכי חשובה שמטרידה את האנושות זה האם אנחנו לבד. אם אנחנו לא לבד, אז הכל יכול לקרות. כלומר, חיים יכולים להתפתח בכל מיני צורות, אם אכן הם התפתחו על ידי אבולוציה, אז כאמור, ברגע שיש ניצוץ של חיים, הדרך לצורות חיים מגוונות ומורכבות כמו בני אדם וכמו בעלי חיים אחרים, אז הדרך הזאת פחות או יותר ידועה. אבל עדיין אין לנו תשובה לשאלה הבסיסית הזאת. וצריך גם כן לציין שאם רוצים להתיישב בכוכבים אחרים, אז יש מקומות קצת יותר קרובים, כמו הירח, שזה לא משהו, וגם מאדים זה לא איזושהי סביבה, זה יותר מושבת עונשין מאשר אלטרנטיבה לכדור הארץ. מקומות די עוינים. כן. על זה כתבו עוזי חיטמן ויגאל בשן את השיר אנחנו נשארים בארץ. פרופסור מאיר אריאל, תודה רבה לך, תודה. תודה. ליאן וילדאו, שלום, אתה עם חדשות הספורט שלנו. שלום, כן, אנחנו עם חדשות הספורט, והיום פתיחת סדרת